עדן שאוס, בוקר טוב. בוקר טוב. גם אתם עברתם סיפור של התעללות בילד, ובמקרה שלכם הסייעת חזרה לגן אחרי שתפסו אותה. נכון, היא נשארה, אפילו לא הוציאו אותה. איך זה יכול להיות? בעלת הגן אמרה שיעלה לה הרבה מאוד כסף, והיא לא יכולה לעשות את זה. מה שגם היא רואה בזה דבר מאוד לגיטימי. היא לא רואה בזה משהו פסול לקשור ילד לטרמפולינה. איך אתם גיליתם את ההתעללות? הסייעת, אחת הסייעות התקשרה אליי בוקר אחד, אחרי שבמשך ימים ארוכים הרגשתי שאני מאוד מבולבלת, לא מקבלת תשובות לשאלות שאני שואלת. הילדה שלי חוזרת מאוד רעבה הביתה, ילדה שהיא לא אחיינית מטבעה. והתקשרה ואמרה, בואי עכשיו לגן. עזבתי הכל ורצתי. אני אפילו לא ידעתי למה לצפות. לא ידעתי קשורה, תלויה, נפלה, לא ידעתי למה לצפות. ומה את מגלה שם? אני נכנסת לגן, אני רואה את הילדה שלי קשורה לטרמפולינה, עם הידיים בחוץ, הרגליים בחוץ, מנסה כאילו... היא הייתה בשוק כשהיא ראתה אותי, היה לה מבט... מבט חסר אונים, כאילו... מה את עושה פה? לא, אני רועדת, משחררת אותה מהטרמפולינה, שואלת למה, למה? היא אומרת לי, לא, לא, דקה. אני אומרת לה, מה דקה, מה דקה? היא בת שנה וארבע, מה דקה? ילדה הולכת, למה את קושרת אותה? היא לא בטרמפולינה. היא לא הייתה בטרמפולינה מאז שהיא עברה את אילה ינקוד. זהו. ולך אומרים בעצם, את אומרת, אחת הסייעות מתקשרת עלייך, אבל בעלת הגן אומרת, לא, זה בסדר, והגננת תמשיך לעבוד שם. היא לא גננת, היא מטפלת גם בלי הסמכה. והיא אומרת שכן, היא לא ראתה בזה משהו שהוא לא בסדר. ניסית להזהיר הורים אחרים? כן. איך שזה התגלה, פנינו לבעלת הגן, כי באמת לא רצינו לעשות איזשהו הוצאת דיבה. שלחתי הודעה בקבוצת הוואטסאפ לכל ההורים, וכתבתי להם מה ראיתי במו עיניי, מה ראיתי במצלמות הגן דרך הנייד האישי של בעלת הגן. דיברתי עם אמאות בטלפון, שוחחתי, זה גם היה אוגוסט, אז זה סוף שנה, זה כבר קייטנה. ומאז עם אותם הורים לא יצרתי קשר, אני לא יודעת מה יש שם עכשיו, אני כן יודעת שהצוות הזה עוד שם. כן. עדן, את הילדה הוצאת משם, אני מניח. באותו רגע. באותו הרגע. טוב, תשאר איתנו לשמוע גם על היוזמה החדשה, לתעד וגם ליצור רשימה של מקומות שבהם יש גננות בעייתיות. מם, שלום לך. שלום. את בעצם יוזמת הקמת אפליקציה שתאפשר יצירת מאגר של מקומות בעייתיים, נכון? לא ממש נכון. אני יוצרת מאגר של מטפלות שנכון לכרגע נמצאו אשמות ורושבו בבית הדין. אוקיי. זהו מידע שהוא מותר לפרסום על פי החוק. בנוגע לאותם מקרים, כמו שעדן אמרה, בנוגע למקרה שלה, אני קראתי את הפוסט שלה באופן אישי. עכשיו גם כשהיא דיברה, ישבתי ובכיתי פה בשקט. סוג המקרים האלה, אנחנו גם מחפשים דרך יצירתית איך להכניס את זה למאגר. המאגר הזה, מה מספר השמות שלדעתך יהיה במאגר הזה? לא לדעתי, אנחנו עובדים על בניית רשימות ומדובר בעשרות. אם לא יותר, היד עוד נטויה, יש עוד הרבה במה לחפור והרבה מה למצוא. בעצם את אומרת, אתם מחפשים דרכים יצירתיות להכניס גננות או מטפלות שלא הורשעו בדין. את אומרת, זה לא חוקי? כרגע לעשות רשימה כזאת? הנגשת המידע לציבור, איך אני יכולה להסביר את זה? יש דרך חוקית לפרסם את זה, אבל היא דרך קשה, כי מדובר בפיתולים בדרך, בגלל שהיא לא הושעה ולא שום דבר כזה. אבל אנחנו עובדים על זה, אנחנו מודעים לבעיה הזאת, והמאגר הוא הרבה יותר גדול בתכלס, כשאנחנו מדברים על כל המקרים שהם לא הגיעו לבית הדין, לא הגיעו להגשת כתב אישום. איך אפשר להגיע לרשימה הזאת? אני מניחה שעכשיו חודשים קריטיים עבור הורים לקראת השנה הבאה.
נכון, נכון. גם השאיפה שלנו הייתה להוציא את האפליקציה לפני פתיחת שנת הלימודים, אבל נתקלנו בכמה קשיים בדרך מבחינה משפטית. לכן זה יידחה, אבל יכול להיות שתשתחרר לפחות דמו ורשן בשלב הראשוני. אנחנו נמשיך להתקן ברגע שזה יקרה. אבל השאיפה היא כמובן שכל מי ששם היד על הילדים שלה, כל מי ש... התנהגה בצורה לא נאותה לחסרי יש. הכל מי שהיה שותף לזה, השאיפה שכולם יכנסו למאגר, אבל בשלב הראשון אנחנו הולכים על הרשאות, שגם אותם לא חסר לצערי. מדובר בעשרות שמות, וזה הולך ומתמלא מיום ליום. אז הרשימה הזאת לא יכולה לכלול צייעות שפשוט רוצים לעשות להם שיימינג, כי אולי אמא כזו או אבא אחר כועסים על משהו. זה לא יקרה, נכון? אי אפשר לעשות נכון, שיימינג נכון, באפליקציה. נכון, אנחנו לקחנו בחשבון שיכולות להיות הכפשות אישיות ודברים כאלה. זה דברים שיבדקו. כל מידע שאנחנו נקבל בצורה כזאת או אחרת, דיווח על גן צייעת וכל דבר כזה או אחר, הוא ייבדק אוקיי. באופן מעמיק, בין אם זה חוקר פרטי או כל דבר אחר, על מנת שלא נראה שמדובר בסכסוך אישי. כי משהו דבר שמטרתו נועדה להגן על ילדים, יהפוך לעוד מקום לשיימינג והכפשות של אנשים. אנחנו רואים שאת נזהרת, וצריך להגיד, אנחנו מדברים איתך בתור מם, בלי להזכיר את שמך הפרטי או שם המלא, למה? נכון, נכון. אחד השיקולים שלי ושל הצוות שלי היה, שלא היו ניסיונות לבלום את זה, כי כמו שיש כמות מאוד גדולה של אנשים שכן מעוניינים שהדבר הזה יצא לאור, יש גם את הצד הלא מעוניין. וכדי שלא ינסו לבלום את הפרויקט ולמנוע ממנו לצאת לאור, או ינסו להכשיל אותנו איכשהו בדרך, עד שהיא לא תצא באופן רשמי, אני ושאר הצוות שלי נשאלים בעילום, בעילום שם. אוקיי, מם. יש שם לאפליקציה כבר או שעוד לא? גם על זה אנחנו מתגבשים, זה יגיע בקרוב וכולכם תדעו. אוקיי, תודה רבה לך. מם, עדן, חוזרים אלייך רגע. אפליקציה כזו יכולה לעזור לאימהות שנקלעו למצב שלך? בוודאי, זה יהיה נפלא. במיוחד לאימהות שמגדירים אותן כמוני כצעירות, כאלה שבודקות, שואלות, מקבלות המלצות, כי היום בגלל שהוצאה דיבה זה נהיה נשק, משתיקים מקרים כאלה ולא נותנים להם באמת במה. זה באמת, זה בסדר להגיד על מסעדה שהיא לא בסדר, אבל להגיד על מטפלת שיכולה לפגוע בילד שלי, לזה לא נותנים במה. נכון. וזה משהו שייתן לנו כלי להביא לעולם הזה ילד בצורה בטוחה. אנחנו נלחמים לגדל פה את הילדים, במיוחד הורים צעירים שהם סטודנטים, שהם נלחמים כל יום על הקיום שלהם. אז גם להילחם וגם להיענש, זה פשוט כלי שיכול להציל אותנו ואת הילדים שלנו, ולמנוע את כל מה שאנחנו חווים עכשיו, שזה סבל יומיומי, אין לי דרך לתאר יותר. מובן לגמרי. עדן שטראוס, תודה שדיברת איתנו. תודה רבה לכם על הבמה.